לעומק העניין, תוכנית התחקירים של גפן אביטל, כל שבוע ימי שני בין 4 ל-5. שלום לכם, ערב טוב, אני נרגשת לפתוח תוכנית תוכן חדשה, לילית, רגועה. אני מאמינה שבשעה הזאת רובכם כבר לקראת סיום היום או בסיום היום הזה, וזה בדיוק הזמן להכין לכם איזשהו קפה, לפתוח את הרדיו ולשמוע אותנו בשעה הקרובה. אני כמובן גפן אביטל, אני אלווה אתכם בשעה הקרובה. היום נצלול לשני נושאים מרתקים, נארח שני סטודנטים, האחד חילוני והאחר חרדי אדוק, שלומדים ביחד בפרויקט משותף הנקרא בליבה חומה. נראה איך חרדים משתלבים בעולם האקדמיה ואיך זה תורם או לא תורם לקשר בין אישי בין חרדים לחילונים, או שמה זה פרויקט שעתידו כעתיד השמן והמים שלא התחברו לעולם. הם יהיו איתנו כאן לרעיון צפוף, ובנוסף נראיין את המפיקה הראשית של צעדת השרמוטות שעתידה להוביל את מצעד השרמוטות בבאר שבע בחודש הבא. ננסה להבין אם זו הדרך ליצוק את צעקת הפמיניסטיות בחזיות שלופות ברחובות? מעניין. כל זאת ועוד ועוד, מוזיקה טובה מחכה לכם בשעה הקרובה, אז אל תלכו לשום מקום. וזהו, אז אנחנו מתחילים. אתם זה היה דניס לויד. טוב, אז איתי כבר באולפן שתי חברים שפגשתי במקרה, מקרי מאוד, בשבוע שעבר, ככה בעודי משוטטת ברחבי הספרייה לעבוד על התוכנית הבאה עם הבן זוג שלי. חיפשנו איזושהי פינה ללמוד בה ופגשנו בחבר של חבר שלי, התיישבנו לו עדיו והוא למד יחד עם החבר, מקווה שעקבתם אחרי כל החברים, שככה היה לבוש כיפה שחורה ופאות מראה שלא רגיל באוניברסיטה, ובטח לא ביחד עם אדם שלא נראה כמוהו. לא שיש בעיה עם השילוב הזה, אבל נראה שתמיד החרדים ככה באים באיזושהי קבוצות וממעטים להתערבב, מה שנקרא. בכל אופן, יצא לנו ככה לפתח שיח קטן שבמהלכו גיליתי שהם חלק מפרויקט, ארגון שנקרא בליבה חומה, ששם לעצמו מטרה לשלב חרדים, ליצור איזשהו מין גשר בין החרדים לחילונים, דווקא באקדמיה, לנסות להשתלב בצורה הטובה ביותר. אז נגיד שלום למוטי, הבחור החרדי, סליחה לקטלוגים ככה, זה נחוץ לשידור הזה, ולליאור, הבחור החילוני, שלום. שלום, שלום, ערב טוב. מה שלומכם? ברוך השם. אז בואו תעשו לי סדר. מה הארגון הזה? מי הקים אותו? מה יוצא לשני הצדדים מזה? אז את הארגון הזה הקימו דווקא חבר'ה חילונים. הם עמדו בראש. אחרי צבא הם התחילו לימודים וחיפשו עוד משהו טוב לעשות. והם הקימו את הארגון, הביאו חבר'ה דתיים שהם הכירו והגיעו לכל האוניברסיטה, כאילו יש כיתות מאיפה שאני הכרתי אותם בכל מקרה, זה מכינה חרדית באוניברסיטה העברית. שהם הגיעו והציעו לנו להשתתף בארגון, שזה בעצם לכל תלמיד דתי חרדי, יש סטודנט חילוני שלומד איתו, יש שעתיים מהחומר שהוא צריך כדי להתקדם בלימודים, ועוד שעה זה בעצם להכיר, בין אם זה בלימוד משהו דתי, בין אם זה דיבור, העיקר הוא להכיר, להקים גשר בין המגזרים. אוקיי, אז איך אתה מרגיש עם זה, ליאור? אתה מרגיש שזה באמת יוצר איזשהו גשר? אתה בכלל בא עם רקע מבית שמש, אתה הכי מכיר את הקרע הזה בין דתיים, כן, חרדיים לחילוניים. אני מאמינה שבאת גם עם דעות קדומות עליהם ואיזשהו כעס. ברור, ברור. תראי, תכלס, הקטע הזה של, חוץ מזה שאני אמור לעזור לו כביכול להשתלב מבחינה לימודית, כי עוד הפעם, אנשים שבאים רקע דתי, הם באים מבית ספר חרדי שהוא שונה בתוכן מבית ספר חילוני. כשאני למדתי בבית ספר חילוני, אז מתמקדים ישר, מכוונים אותך לאוניברסיטה, לעומת חרדים, שמכוונים אותם יותר לכוללים ולדברים האלה. אוקיי. עכשיו, חוץ מזה שקודם כל הוא נהיה חבר, שזה האמנת בהתחלה?
היה לך איזושהי רתיעה לפני שאמרו לך, תקשיב, אתה הולך להשתלב עם העולם החרדי? לא רתיעה, עניין אותי. עניין. אני שמעתי על זה מחברים, בעיקרון. כן, לא ידעתי מה אני הולך לקבל. בכל זאת, אני... לא אומרים לי, תבחר איזה חרדי שאתה רוצה. משפצים לך מישהו ו... מה היו הציפיות? באמת, אני לא חשבתי על זה עד הסוף. טיפיתי קודם כל לקבל מישהו שנהיה חברים, וזה קרה. ושיהיה פתוח. גם ללמוד, גם להכיר. ואנחנו עכשיו, חברים שלי, מדברים איתו כבר לא קשור אליי. כן. אז זה שינה לך את ההסתכלות כלפי חרדים בכללי. אני מאמינה שלפני שפגשת את מוטי, היחס שלך עם המגזר הזה היה פחות אדוק. ברור. פחות מובן. ברור, אני לא עכשיו מסתובב בחברה חרדית כל היום. אפילו שאני גר בבית שמש, אבל חרדים זה צד אחד, וחילונים דתיים או מסורתיים זה היה בצד השני. יש איזה משהו שהגעת אליו, איזושהי דעה מסוימת על המגזר הזה, או איזושהי קלישאה מהלכת שהייתה לפני שבאמת הכרת, זה קורה לכולנו, אנחנו בני אדם. ברור. ואז כשנפגשת זה פתאום התנפץ? איזשהו דיון שגרם לך להסיק מסקנה אחרת? כן ולא. אני לא אוהב להכליל, אבל ברור, חשבתי אני הולך לקבל משהו יותר קיצוני, וקיבלתי משהו שיותר מקבל, פותח, שרוצה ללמוד ולראות ולהכיר ויותר להתחבר לראות את העולם השני, ועדיין להישאר בצד שלו כמובן. כן, מוטי, אני ברשותך יעבור אליך גם קצת, תתקן אותי אם אני טועה, אבל מרגיש ככה שתמיד כל הנוגע לחרדים יש איזה מין קטע כזה, להיות בינם לבין עצמם, כאילו הם לא מתערבבים, גם אנחנו יכולים לראות את זה, גם אם הם כאילו מנסים להשתלב עם החברה, יש להם את המפלגות שלהם בממשלה ואת היחידות שלהם בצהל, ופתאום עכשיו אתם רוצים להשתלב ולספוג כאילו ידע שאנשים חילוניים במרכאות צברו, זה לא קצת כאילו לעקוץ את המערכת? אוקיי, נתחיל ככה. דבר ראשון, ברור שהחרדים רוצים לחיות באיזשהו מגזר שלהם, לא נקרא לזה גטו, אבל לחיות בינם לבין עצמם. כי החינוך שבן אדם חרדי מעניק לבן שלו שונה לחלוטין מהחינוך שבן אדם חילוני מעניק לבן שלו, וכל המהלך היום-יום שלהם הוא שונה לגמרי. ולכן את גם, את לא תראי, זה הסיבה גם שאת לא רואה הרבה חרדים באוניברסיטה. יש גם את העניין של בין לראות חרדי באוניברסיטה מעורבת, לבין מה שציין שחרדים מנסים לקנות ידע. זה שחרדים מנסים לקנות ידע, כי גם אותה מעניין. כמו פיזיקאי שעושה מחקר, עושה מחקר כי מעניין אותו. אבל הוא מעניין אותך בשביל עצמך, יש פה מין אגו כלשהו. לא, מעניין את אותו, אני מדבר שנייה על החרדים שהלכו לדוגמה למקום נפרד ללמוד. אוקיי. מעניין, א' כל הוא צריך פרנס בית. נכון. וגם מעניין אותם, יש לי מלא חברים חרדים שמעניין אותם מאוד כל הדברים האלה, כל מה שלומדים, כל אחד במקצוע שלו, וכל הידע שלהם לוקה בחסר. כי יש להם את זה מכל מיני מקורות שהם לא מקורות מדעיים, אבל כל בן אדם מעניין אותו דברים שלומדים, כל אחד בתחום שלו. עכשיו לגבי החרדים שהולכים למקומות מעורבים, שזה כאילו לחלק את המקרים, אז יש את העניין של לקנות ידע ואנשים שצריכים לפרנס את המשפחות, או אני רווק, אבל... כן. זה משהו שקורה בשנים האחרונות, גם לפני 20 שנה היו צריכים לפרנס את המשפחות, כן, וזה לא קרה. זה עניין גם של סביבה שמכילה. כל חרדי שרוצה ללכת ללמוד במקום מעורב, יש לו מצד שני את השכונה שלו ואת האנשים שהוא מכיר שצריכים להכיל את זה. אז גם אנשים, סוג של אנשים יותר ויותר אומרים, אוקיי, אני אלך למקום מעורב, אני יודע לשמור על עצמי ואני אהיה בסדר. יש אנשים שאומרים, לא רוצה להיכנס לבור הזה ולא הולכים. אותם אנשים שאומרים, אוקיי, אני אכנס למקום מעורב, זה אנשים שגם הולכים לצבא? זה לא בהכרח קשור אחד לשני. זה בהכרח לא קשור אחד לשני. רוב הסיבות שגברים חרדיים לא נכנסים לצבא, זה משום שהם לא רוצים להתערבב או לקבל פקודות או לבוא במגע עם נשים. ופה יש לך פתאום מרצות ובנות בכיתה, אז איך?
נכון. אין פקודות, כביכול, לא? גם בצבא זה חיים משותפים יותר. יותר, אני לדוגמה, בתור סטודנט חרדי באוניברסיטה, אני יכול להגיד לך שאני הרבה פחות מעורה בין סטודנטים אחרים מאשר סטודנטים חילונים רגילים. אני הרבה פחות מעורה. וגם זה ש... זה שאני יושב עם ליאור, כן נותן לי איזשהו פתח להכיר עוד סטודנטים ועוד יותר להכיר את העולם החילוני. ההורים בעד? ההורים לא בעד שאני אהיה יותר מעורה עם סטודנטים חילוני, הם כן בעד שאני... למה? כי הם חושבים שזה לא טוב לרמה הדתית שלי, לרמה הרוחנית, וברור שזה מוריד, אין ספק. למה לא להסתכל על זה בתור משהו שמחשל? אם אתה כל כך בטוח בצדקת דרכך. כי את לא יכולה לדעת איפה טיפלי. זה בא... אז בואו ניכנס לכלוב ולא נחיה גם, כי אולי לא, נשאף אבל... אוויר... אנשים שהולכים לאוניברסיטה, הם כן. בעצם... הם לוקחים איזשהו ריזיקה. אוקיי. ואומרים שיהודי תמיד עונה בשאלה, אז אני אתן לך דוגמה. את הולכת באחד בלילה, רחוב ריק. תסתכלי פחות לפני שאת עוברת את הכביש, כי יש לך איזשהו מקום שאת לוקחת לעצמך. מקום של ביטחון שלו, ומוחקים מי נוסע. אותו חרדי שהולך למקום המעורב, לאקדמיה, אומר לעצמו, אוקיי, אני חזק, לוקח לעצמו איזושהי ריזיקה, אבל יש לו את המרווח ביטחון שאומר, אני חזק. אם יבוא רכב באמצע הלילה, הוא לא נוסע כמו שהוא נוסע באמצע היום. הוא יטוס כמו לא ידע מה, כי אמצע הלילה מי הולך? ואז המכה היא הרבה יותר חזקה. אותו דבר, בן אדם שהולך ואומר, אוקיי, אני חזק ומתערבב, כשהוא יחטוף אותה, מבחינה דתית, הוא יתנהג שונה, הוא מבחינה רוחנית דתית, הוא ייפול עמוק יותר. ולכן, בשביל מה לקח את הריזיקה? כן, אבל ברגע שאתה נכנס לאקדמיה, כל המשחק משתנה כמובן, אתה לא בא בשביל המטרה הזאת, אתה בא בשביל ללמוד ולעשות כסף כמו שדיברנו על זה. אבל תראה, הרבה חרדים לפי מראות עיניי רואים דווקא בארגון מהסוג הזה מין מכשול לחרדים, כי מה קורה? חרדים שרוצים לנשור ממסגרות, אומרים, מאן אני אגיע, ההורים שלי לא יקבלו אותי, אני לא יודע כלום, לאן אני אלמד, לא יקבלו אותי, אין לי כסף. ובא ארגון כזה שאומר לו, בוא, זה מעודד אותו כאילו לצאת מהישיבה, ואני אעזור לך להתקדם. כאילו, סוג של, ולשלב אותך. אז אני שואלת, יש חרדים בתוך החרדים שהם נגד החרדים האלה? אז אני אגיד לך. בארגון הזה יש שני חלקים של הארגון. המטרה המרכזית של הארגון הוא ליצור גשר באמת יותר בשביל הציבור החילוני מאשר לציבור החרדי. כי הסטיגמות שיש לציבור החילוני לפעמים על הציבור החרדי הוא גדול. כמו? כמו, אני אתן לך דוגמה שעלה לנו כנס ועלה אחד חילוני שכמה שנים כבר למדים סטודנט חרדי לדבר ואומר, תקשיבו, אני לפני הארגון מיד אחרי הצבא, יום אחד נסעתי, באיזה חרדי ניסה לעצור טרמפ. עצרתי, שאלתי אותו לאן הוא צריך, הוא אמר לי, צעקתי לו, היה משתמט ונסעתי. אחרי כמה שנים שהוא למד עם סטודנט כן. חרדי, אז יש פה עוד שנייה נדבר על זה, כי שאלת את העזרה שהם נותנים לסטודנט החרדי, כי הסטודנט החרדי בא בלי שום רקע, והוא חייב את העזרה הזאת, ולי זה מאוד עוזר. זה מצחיק שאתה מדבר על סטיגמות, כי ברור שיחשבו עליכם דברים, אם אתה אומר לי שאתם רוצים לסגור, לא ליאור, כן, כן, הם אבל... רוצים להיסגר בתוך חברה, שלא יבואו לידי מכשול, שלא יבואו לידי עבירה, ואז הם אומרים, חושבים עלינו דברים, ברור. אולי זה גם פחד, אני, אם אני אסתגר בחדר, אבל, יחשבו אבל שאני לא עניין, נכון. אבל יש עניין על סטיגמות של איזה סוג אנשים הם אנשים ש... בשנייה... את יכולה לשאול אותו, הסטיגמות שנשברו, הם לא הסטיגמות של אם הם אנשים חכמים או לא חכמים, זה הסטיגמות שהם אנשים שבוא נה, זה בן אדם שאפשר להיות חבר שלו, זה בן אדם ש... אתה מסכים שלו? לא, תראי, ברור, זה... כי עצם זה שאתה רואה בן אדם שהוא שונה ממך והוא לא רוצה להיפתח, מבחינה חיצונית, כשאתה הולך ברחוב, אז אתה רואה את החרדי הולך, והוא בשלו, הוא לא מסתכל ימין השמאלה, הוא לא רוצה להכיר, הוא לא מחפש להכיר. אבל פתאום שנמצאים באותו מסגרת... יש לו אינטרס להכיר אותך, הוא רוצה שתלמד אותו את החומר. נכון, אבל עכשיו זה כבר מעבר לאינטרס. אז האינטרס הופך לחברות בשלב כלשהו. בגדול כן, אני כאילו בא מכיוון מלגה, והוא בא מכיוון... הוא ייתן לי מה שאני רוצה, ואני אתן לו מה שהוא רוצה. הוא ייתן לי את הש... זה כל העולם. שעות לעומת... כסף. כן, עכשיו... אני חושב שדבר זה גם עוזר לי. אני פתאום...
מעמיק בדברים שלמדתי, שזה בסופו של דבר עוזר בהמשך של התואר. והוא, עצם זה שיצאנו ללכת אפילו למשחק כדורגל ביחד, זה אומר לך שאנחנו נהיינו חברים, ופתאום אנחנו מסתכלים על זה אחרת, ומה אתה עושה ומה אתה לא עושה. יש דברים שאתה לא מסכים איתם בשום צורה שהיא? גם אצל מוטי וגם בעולם החרדי, משהו שמוטי לא הצליח להפריח. מה מינה שיצא לכם לדבר לא מעט? אני לא סגור על זה. כי עצם זה שנפתחתי, קנה למוטי, כאילו, אם יש איזשהו משהו שבאתם כלפי העולם החילוני וחשבת איזשהו משהו ופתאום, כאילו, מה חשבת שאתה הולך לקבל, כמו שמה שאני חשבתי? יש את הפנינה. לא, לא מה חשבת, משהו שחשבת על העולם. והתנפץ או לא התנפץ. ולא ידעת, כי רק שיערת, ופתאום אתה מכיר את הבן אדם, אתה אומר, בוא נה, זה משהו אחר לגמרי. אז יש סטיגמה, אני אישית. או שאני מתקילה עוד, אני אישית. אני חושב על זה עוד, אני לא חושב על זה כל כך לעומק. יש איזה סטיגמה אצל דתיים, אני אישית, כאילו, כבר הרבה זמן לא, שבן אדם ש... הוא הרמה הדתית שלו, שהוא לא חרדי, שהרמה הדתית שלו נמוכה, אוטומטית זה מקטלק את הבן אדם גם בתור איזה סוג בן אדם, הוא בן אדם טוב, פחות טוב, כן. כאילו יש להם כזה, אנחנו אוהבים לעזור, mm-hmm. כי אנחנו, ואצל, עכשיו שאני באוניברסיטה, הנה אני יושב איתו, וכאילו אני נתקל באיזה שאלה, מחברים שלו שלא מכירים אותי אפילו בכיף, באים, עוזרים לי לפתור, אנחנו וכאילו, כבר יושבים ביחד, כאילו זה וכאילו, לא כבר עניין של שעות, זה עניין של... שלח לי אם אתה צריך עזרה בלי קשר, ובוא נשב ביחד איפה אתה יושב. אז מוטי, למה אתה לא הולך ומשפיע על כל... באמת, בא לי כאילו שאנשים חרדיים יבינו שהם רק צריכים להרים את העיניים. כאילו כל החברה יכולה להשתנות בגלל זה. אבל אולי עדיף להם לא להרים את העיניים. יש כאלה אולי זה לא המקום שהם רוצים להגיע אליו. אולי הם מעדיפים להישאר בחממה שלהם. אני לא חלילה תופסת צד, כן? כן, אני רק אבל... מנסה לראות איך באמת אנחנו מגיעים לאיזשהו כן. איזון כזה בין העולם החילוני לחרדי. יכול להיות שבאמת החילונים הם אלה שסגורים יש מקומות שיש איזון, יש מקומות שיש איזון. זה עניין של אחד גישה איפה של... איפה יש איזון? איפה באמת החילונים מבינים לא, מה הצד השני? שיש... או ההפך, איפה זה קורה? כמה אנחנו מתיחים בהם השמות, וכמה נראה לנו שהם 1, 2, 3. וזה בדיוק... איפה זה קורה? אולי מקומות עבודה, כי בסופו של דבר עכשיו הוא לומד, והוא יגיע למקום עבודה, בתור חרדי. אבל העולם הוא לא מקום עבודה, העולם הוא מקום לחיות בו בצורה של חיים. מספיק שמות... במקולת, להגיד שזה דברים שלא קורים. אני היום חרדי עוצר לשאול אותי משהו, אני בלחץ, אולי אני לא צנוע, אולי לא זה. וגם חילון... וכנה להפך, כן, אני לא לוקחת פה איזשהו צד. כן, אבל זה בדיוק המטרה של הארגון הזה. בעצם אבל הארגון הזה הוא נוגע רק באנשים שהם לומדים באוניברסיטה. בסדר, אבל זה בטח. אנשים שהם לא לומדים באוניברסיטה, אין להם צורה, אין להם דרך לגרום לדבר הזה, אין להם סיבה להגיד בן אדם, לקחת בן אדם דתי, חרדי, שמתנזר מכל הדברים האלה שהוא בחממה שלו, ולהגיד לו, הנה, אנחנו רוצים שתשב עכשיו שעה, שעתיים עם בן אדם חילוני, הוא יגיד למה מה קרה? למה שיעשה את זה? אגיד, מבחינתי, אני לא רוצה להכיר את המושגים שלהם, זה אני ברמה הדתית שלי. למה הוא לא... יגיד את זה? למה הוא יגיד את זה? אני לא רוצה להכיר אותם, כי מה? כי זה מה שנוצר לו בראש. זה סטיגמות. גם סטיגמות, אז אני שואלת איך משנים אותם. וגם כיפה הרווח שלו. פה הם לוקחים איזשהו דבר שהם נותנים רווח לשני הכיוונים. אתה נכנס לרווח ותועלת, אנחנו לא נגיע לשום מקום. אבל הרווח והתועלת כבר נעלם מזמן. אבל פה בארגון הם מצליחים לקחת ששני הצדדים ירוויחו ולבנות גשם. אז אתה בעצם אומר דבר כזה, אנחנו החרדים פה, אוקיי? יותר טובים, יותר מבינים, יותר זה, ואנחנו לא רוצים לרדת לרמה החילונית, אנחנו לא רוצים להתערב איתם, אולי הוא יוריד לי את הרמה הדתית, סליחה? לא, זה כמו שהורה של ילד חרדי. אני לא תוקפת חלילה, כן? חס וחלילה. זה כמו שהורה של ילד חרדי לא רוצה שהילד ילך לשחק עם הילדים החילונים, בגלל שהוא רוצה להשאיר אותו סגור בתוך מחסום. אני מבית חילוני, אמא שלי אמרה, את הולכת ללמוד רק במוסדות דתיים. אוקיי, אני מדבר על הצד החרדי. אצלנו אין את... מה זה אצלנו? אני לא... זה, אבל כאילו אצל חילונים אני מרגישה שההתנסות היא יותר נמוכה. אז אני אסביר לך למה. מה זאת אומרת התנסות? ההורים שלך, ההורים שלך... הוא אומר, החרדים לא רוצים לשלוח את הילדים, כמו שההורים שלו שהם קצת נגד להיכנס לאוניברסיטה, שמה תרד הרמה הדתית שלהם, שמה ירדו וירדו דברים. ואני אומרת, למה? אז אני אסביר לך. אני רואה בזה היגיון, אני לא אגיד שלא. כן. כי... אבל אתה לא יכול כל היום לשמור את הילד שלך בבית. תראה, יש לי חברים חילונים שגם
אם הילד שלהם פתאום יניח תפילין בבוקר, הם יירתו, הם יגידו בוא נערו. נכון, גם עליהם אפשר לעשות תוכנית. שלא תפסת איזה חבדניק ברחוב, כן. שלא תפסת איזה חבדניק בתוכנית, בתוכנית. חבדניק ברחוב, אמר לו תניח תפילין, והתפלפ, או לא יודע. לא יודע, אני מבין את הדיסטנס. כמו שיש חילונים שמפחדים מהדתה, אז ואם יש רן, אבל שמפחדים מזה, יש החרדים מפחדים, עכשיו עוד יותר, אני אסביר לך למה החרדים יותר מפחדים מהחילונים. בשביל לשמור, זה לשים על עצמך עגלה שסוחב מסעית. בשביל לא לשמור, זה להוריד את העגלה שסוחבת את המסעית. ההורה הרבה יותר מפחד שהילד יוריד מעצמו את העגלה, מאשר שילביש על עצמו את העגלה. לשמור זה עול, זה עול. זה ברור שבן אדם שנותנים לו... תראה, מוטי, אתה נכנסתי להמון דימויים עד שאני מאבדת אותך. אני רוצה שתגיד לי במשפט... במשפט אחד. מה? מה ההבדל? מה? אוקיי. כן. אז, ובזה אנחנו לקראת סיום. אז כשילד כן. דתי משחק עם ילדים, ילד חרדים, ילדים לא חרדים... מפחדים שישפיע, יכול הרבה להיות. הרבה יותר סיכוי שהוא יימשך לעולם הצבעוני, כמו שילד זה... ילד רואה את העולם השני, זה נכון. מאשר שהוא יישאב לעולם השחור, זה... כמו שרואה את העולם החרדי. להיות חרדי זה יותר קשה. בטוטל, להיות חרדי יותר קשה מלהיות חילוני. העולם החילוני הוא... העולם החילוני יותר קורץ. ולכן, החרדי לא ישלח את הילד שלו, כי הוא לא ישלח אותו לפיתוי הזה שקורא. אבל הוא לא שולח אותו לגן, הוא שולח אותו לאקדמיה. הילד כבר בין 25-6, כבר יש לו זהות. אם הוא פתאום נכנס לאקדמיה ורואה בנות וכל הזהות שלו משתנה, זה לא קשור כבר לאוניברסיטה, זה קשור לאופי, האופי שלו לא יציב, הוא לא בנת עצמו. זה לא ששלחו אותו יום אחד ללמוד, זה 3-4 שנים לחיות בתוך החברה הזאת. בסדר גמור, הוא גיבש לעצמו זהות. עדיין, לחיות 4 שנים. אז איך אתה עושה את זה? איך אני עושה את זה? נתחיל בזה ש... איך אני עושה את זה, אוקיי. התקלתי. נתחיל בזה שלא קל לי, נתחיל בזה שלא קל. אוקיי. ברור, זה לא קל. הרמה הדתית ירדה? אם הרמה הדתית שלי ירדה, יכול להיות. זה גם הרמה הדתית זה לא בהכרח משחור ללבן. זה גם יכול, זה מתבטא בעוד דברים שאנחנו לא רואים כאילו מדקה לדקה. יכול להיות שזה השפיע עליי, חוץ מזה שזה קשה. ואני גם, אני לפעמים כאילו... זה עדיין אוניברסיטת אריאל. טוב, אני רוצה שנייה לעשות פה איזשהו סיכום קטן, כי אנחנו באמת במשפט אחרון ומסיימים. איך אתם חושבים שאפשר להשפיע עוד, חוץ מתחומי האקדמיה והאוניברסיטה, ככה לשלב את החברה החרדית והחילונית ביחד, במשפט? אני חושב... עוד הפעם, אני... יותר פתיחות? לפי דעתי, זה רק שילוב בעבודה. כי בסופו של דבר אנשים אומרים, הם לא עובדים. חרדים משתלבים בעבודה, מה זאת אומרת? לא בכמות שצריך. אני חושב שצעד כזה... זה מה שאני חושב. תגיד לי עד, בעבודה, כמה כבר רואים חרדים? כמה כבר יש אנשים ש... זה בדיוק הבעיה. ככל שיהיה יותר סטודנטים, זה יהיה אולי יותר עובדים. אוקיי. אני חושב ש... ליאור אומר שילוב בעבודה. מוטי? אני חושב שמבחינת הבני נוער, זה בעצם להכיר לבני נוער את העולם החרדי. רק עכשיו, לפני כמה ימים, ראיתי פוסט של בליבה חומה, שהביאו סטודנט חרדי בכיתה באיזה בית ספר, והוא הביא להם הרצאה, והילדים נורא התעניינו. זה בקרב בני הנוער. בקרב המבוגרים, אני חושב שזה נטו, מי שמפיץ את הסטיגמות שזה קורה בכל מיני מקומות, להוריד הילוך. טוב, אז אם אני מבינה נכון, מסכמת אתכם ככה, ליאור אומר שזה יותר במקומות עבודה, ואתה יותר חושב שצריך ללכת יותר אחורה, כבר לבני נוער, ו... משם הכל מתחיל. משם הכל מתחיל, אני מסכימה איתך. אני רוצה להגיד לשניכם תודה רבה שהתארחתם. לדעתי הבאתם את המסר שלכם בצורה ראויה וטובה, ואני מקווה שעוד רבים וטובים ככה ימשיכו את הדרך. אמן ואמן. זהו, עד אז שיהיה לכם ערב נעים. תודה. ערב טוב. שיר הבא מתגעגעת, נתן גושן, חדש, תהנו. אוקיי, אז אנחנו ככה ממשיכים לנושא הבא שלנו. לפני כ8 שנים, קצין משטר... כן. אני שומעת.
לפני כ-8 שנים, קצין משטרת בטורונטו בשם מייקל סנגיסטי אמר שנשים לא צריכות להתלבש כמו שרמוטות כדי שלא יהפכו קורבנות של אלימות מינית. בעקבות זה המוני נשים ברחבי הארץ ועולם יצאו לרחובות להפגין ויצרו המון ביקורת על הדרך בה הם מוחות עקב המלבוש המינימלי ואפילו אם בכלל. בחודש הבא יערך המצעד השביעי שהיא מובילה. שלום לך, מיטל. ענבר, מפיקה ראשית של את לא אשמה, צעדת השרמוטות באר שבע, אקטיביסטית ויזמית חברתית. מה נשמע? מה הולך? בסדר, מה איתך? אני מצוין. אני מאמינה שרוב הקהל שלכם, תתקני אותי אם אני טועה, הם נשים שמתלבשות במלבוש או לא במלבוש. אם אני רוצה לבוא אליכם, אני יכולה לבוא לבושה ככה באופן צנוע? קבלו אותי למחאה? או שאני ארגיש אאוטסייד? קודם כל, חלק מהאג'נדה הפמיניסטית שלנו היא שאנחנו לא אומרות לנשים מה ללבוש. הלבוש הוא לא מעניין. חלק בעצם סיפרת על קצין משטרה, סליחה, על קצין המשטרה שדיבר על זה שזה כאילו משנה מה אישה לבשה, כאילו העובדה שמה שהיא לבשה גרם לה להזמין אונס, אז זה גורם לזה שהוא מתייחס ללבוש שלה יותר מדי. אז לא אכפת לנו מה נשים לבשות. אם הן רוצות להתלבש חשוף, הן יכולות, לא נשפוט אותן על זה, ואם הן רוצות להתלבש צנוע, על הכיפה. אני כן אגיד שהצעדה שלנו היא קצת יותר תנועה מצעדות אחרות, לדוגמה תל אביב. באמת קיצותות איתנו הרבה נשים דתיות ונשים בדואיות ונשים ערביות. תגידי, זה לא נראה לך בדיוק התהליך ההפוך ממה שאתם רוצים למחות עליו? הרי אתם מוחות על רמיזות סקסיסטיות מגברים או אפילו קורבנות לאונס כביכול בשם הפמיניזם. אבל בואי, מדובר גם בגברים, רובם לא 100%, אבל נגיד ואנחנו יוצאות מגדר הנחה שאנחנו אלה שבסדר, אז את יוצאת לרחוב עם חזייה וחצאית שלא ממש מכסה משהו. את חושבת שזה באמת גורם לו להקשיב לך או שהוא רק נהנה מלראות אותך ככה ברחוב? זה באמת מה שיגרום ויעודד אותו להמשיך, לשנות את הדעה שלו, אם הוא יראה את זה, או שזשהו איזושהי פרובוקציה, איזשהו למשוך איזה אש, בצורה שיותר מושכת אנשים. אני אתחיל בשאלה. אוקיי. כשהתלבשתי בליבוש היומיומי שלי, שאגב הוא לא פרובוקטיבי, כשהתלבשתי בליבוש היומיומי שלי ונכנסתי לוועדות בכנסת והגעתי למשטרה, וכשאני מגיעה לסדנאות בבתי ספר ובקבוצות שונות, אגב גם במדים צבאיים כקצינה במיל, כשהתנהגתי בצורה מנומסת וכביכול לא פרובוקטיבית, זה גרם למישהו להקשיב לי? זה גרם לתוקף שלי לא לתקוף אותי? התשובה כזה, אני אענה עליה, התשובה היא לא. התשובה היא לא, כשאנחנו מנומסות, כשאנחנו שקטות, כשאנחנו לא פרובוקטיביות, אז מה? הם עדיין לא מקשיבים לנו. וכשאתם לא, אז כן מקשיבים, כי לאו דווקא המקרה ההפוך, זה, הבן, זה יכול להיות פתאום הפוך על הפוך. זה שלא לוקחים אותך ולא מקשיבים למה שאת אומרת במידה ואת לבושה רגיל, לא פרובוקטיבי, זה לא אומר שאם תתלבשי פרובוקטיבי, אז כן ייקחו את הדברים ברצינות וכן ייחסו לזה חשיבות. אולי יש עוד דרך. אני חייבת להגיד שיש המון דרכים. אני חושבת שרוב המפיקות הראשיות, ואני גם יאמר שהרבה מהמתנדבות שלנו עוסקות בהתמודדות עם אלימות מינית והטרדות מיניות בכל מיני מישורים. אני ספציפית, אני מנחת סדנאות של מרכז הסיוע של הנגב, אני מעבירה הרצאות באופן עצמאי, יש לי תוכנית שנקראת פוליטיקאיות צעירות שבה אנחנו מדברות על שינוי פרלמנטרי ועל חקיקה וכולי וכולי, ולצד זה אני גם אקטיביסטית ששם אני לצורך העניין גם יותר פרובוקטיבית. עכשיו אני רוצה להגיד למה מקשיבים לי? להגיד לך את האמת? אגב, אם מקשיבים לך זה גם שאלה, כי מקרי האונס לפי הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה רק עולים. ב-2015 היה 529 קורבנות בארץ, ב-2016 זה כבר 723. אז אני לא יודעת עד כמה זה... זה לא מקרי התקיפה המינית והאונס עולים, אלא שהדיווחים עולים, וזאת ההצלחה שלי. כי כשאנחנו יוצאות לרחובות פרובוקטיביות יותר או פחות ממי שבינינו, כשאנחנו יוצאות לרחובות, כשאנחנו מפגינות, כשאנחנו יוצרות הד חברתי, תקשורתי, אנחנו גורמות לנשים וגברים להתעורר ולדבר בסוגיה. אם ניקח את קמפיין מיטו,
או למה לא התלוננתי, היה גל מטורף של פניות אחרי הדבר הזה שהם גם עוררו סלידה. אחרי, בתקופה של הצעדה ואחרי כל צעדה, מרכזי הסיוע שלנו עמוסים בדיווחים. הסיבה לכך היא כי אנשים מתעוררים, כי יש אנשים שמבינים. אוקיי, אז אנשים מתעוררים, אבל מקרה האלימות המינית גם כן עולה. אי אפשר להתעלם מזה. אני מבקשת, בעזרת הצעדה, יש שתי פרקטיקות שאני נוקטת. פרקטיקות של חינוך, שזה הסברות, להגיע לבתי ספר, להגיע לקבוצות. ופרקטיקה של מעשים. לגמרי. אבל לי יש גם פרקטיקה של מאבק, שזה כשאני צועדת, זה מה שגורם לי להגיע לכותרות. איך את מגיעה לצעדה? אני אישית מגיעה עם כתובות, משפטים, שנה שעברה הייתי עם מכנס קצר וחולצה טרייפית עם שרבולים די ארוכים. באיזשהו שלב קשרתי אותה כי האמת חם בבאר שבע ביוני, למי זה לא יודע, באריאל, נורא חם. ושוב, אני לא מתעסקת בלבוש שלי, למה? כי אני באמת מאמינה שהדרך שלי ליצור מאבק... אבל אתם הכי מתעסקות בלבוש, אתם הכי מתעסקות בלבוש. זה הנושא, אנשים זוכרים את צעדת השרמוטות, לאו דווקא בגלל תוכן, שאני אישית מאוד מתחברת, אלא בגלל הגישה. הגישה היא מאוד קשה. יש בנות שלא רוצות להיות מוגדרות כשרמוטות, ובגלל זה לא צועדות אתכם, אבל הן נורא מזדהות עם זה. וזה קהל אדיר שאתם מפספסות, לדוגמה אני. אני מזדהה עם זה, אני לא רוצה שמישהו יזרוק לי הערה בגלל איך שאני מתלבשת, בגלל איך שאני נראית, אבל מצד שני אני לא אלך ויצעק את זה בצורה שבה אתם צועקות את זה, אז בגלל זה אני אומרת. האם כדי שמישהו לא יזרוק לך את ההערה הזאת, את לא צריכה אותי? אני אומרת עצמי שאני הצד הלא פוטוגני של מאבקי נשים. אני זאת שיוריד את החזייה, אני זאת שיצעק באופן לא מנומס ואגיד דברים פרובוקטיביים, כדי שלא יורידו לאף אחת אחרת שהיא לא פרובוקטור. אבל פרובוקטור. איך זה קשור? איך זה קשור אחד לשני? שלא יורידו את החזייה בלי רצונה. איך זה קשור? כן. כי כשאני יוצאת לרחובות אני מפעילה לחץ ציבורי. אני לא באה לשנות בהכרח את הדעה של הבן אין אדם. אין בעיה עם להפעיל לחץ, אבל למה בצורה כזאת? כי לא דיברו עלינו לפני זה. אז עכשיו כן מדברים עליכם, אבל אין בעיה. אז זהו, זה מה שאני מנסה לעשות. אם המטרה שלכם היא לעלות לכותרות ושידברו עליכם, מהמם, לכו עם חזיות, הכל אחלה, ידברו עד מחר. אם המטרה היא לעשות מהפך, להוריד את מקרה האלימות המינית, אז לפי הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה ולפי כל הנתונים, המקרים רק עולים. את טוענת שהמקרה דיווח עולים. יותר דיווחים פשוט. כן, אוקיי. אבל עדיין זה לא מוריד את מקרה האלימות. אוקיי, יש יותר דיווחים. רגע, רגע, אני מאוד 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 מסכימה איתך. כן. אני רוצה להגיד מהכובע שלי כמנחת סדנאות וכיזמית חברתית. כן. בנושאים האלו. מי שצריך לטפל בתופעה הזאת זה משרד החינוך. מי שצריך לטפל בתופעה הזאת זה קבוצות שיקום לפוגעים ולנפגעות שלא מתוקצבות כמו שצריך. למה הן לא מתוקצבות כמו שצריך? כי אף אחד לא שם עליהם. איך התחילו לשים עליהם? איך התחילו להביא לנו יותר תקציבים? כשהתחלנו לעשות פרובוקציות. אנחנו עושות פרובוקציות כי זה צעד נואש, כי בכל מסגרת אחרת לא שמו עלינו. אני לא מנסה לעשות... ניסיתם דרך אחרת? בטח, כל הזמן. מה היה לפני צעדת השרמוטות? מה היה? נשים נאנסו ברחובות. לא, מה היה? באיזה דרך נשים? באיזה דרך נשים באו והביאו את הבעיה הזאת בצורה שהיא לא להתפשט ברחוב? מה היה לפני שלא עבד שהייתם צריכים להגיע למצב הזה? בואי ניקח דוגמה על נושא שאני חושבת שהרבה מהמאזינים והמאזינות שלנו מכירים. בדצמבר האחרון בעצם אלפי נשים וגברים בעולם התקבצו להפגנות שנקראות מצב חירום או אני אישה אני שובטת, נכון? מכירה? כן, אני מכירה. ובעצם דיברו לא רק על אונס, דיברו בעצם על רצח נשים על ידי גברים. אוקיי. אבל אנחנו קראנו לזה ומתגנו לזה טרור מגדרי, כי אמרנו שרצח הוא קצה הקרחון של פגיעה ותקיפה מינית. זה יכול להתחיל מהערה, נכון? לגמרי, לגמרי. אישה שנרצחה על ידי גבר זאת אישה שהגבר שלה התחיל מלהקטין אותה, מלהשפיל אותה, מלקרוא לה שרמוטה. עכשיו,
בואי ניקח את המקרה הזה, ונדבר על כל הוועדות שהיו בכנסת. באנו לכנסת, אמרנו, תקשיבו, יש מרכזי סיוע, אין מספיק תוכניות שיקום לפוגעים, אין מספיק תוכניות שיקום לנפגעות, אני עובדת עם נפגעות, אני אומרת לך, אין מספיק תוכניות שיקום. אוקיי, לא לקחו אתכם ברצינות. הוא נותן 50 מיליון שקל, העבירו לנו את הכסף, שנתיים לא העבירו. סתם דוגמה לצד אחד. אוקיי. מתי העבירו לנו את הכסף? כשאני וחברות שלי שנקראות לוטם מירושלים, בעצם התחלנו להתפלש לפעמים עם חזייה, לפעמים עם בגדים מלאים, בתוך שלוליות דם. ואקט פרובוקטיבי של שרמוטה בעיניי. אוקיי. פתאום אז הגיע לתקשורת, ובום, עבר הכסף. וואו, זה לא ידעתי. אוקיי. וסתם דוגמה, יש לי המון. אבל כן חשוב לי להגיד משהו שעוד לא נאמר פה. הצעדה הזאת היא לא באה רק לעורר מודעות בקרב הנושא הזה של פגיעות מיניות וכולי. הצעדה הזאת באה לתת כוח לנשים וגברים שעברו פגיעה מינית. ופגיעה מינית היא דבר ששולל מאישה את השליטה על הגוף שלה. והצעדה הזאת היא יום הגאווה לנשים. מסכימה איתך, אני חושבת ש-99% מהמאזינים שלנו מסכימים איתך. אנחנו מדברים רק על הדרך, לא על התוכן, רק על הדרך. האם הדרך הזאת היא דרך שתגרום לשינוי, לא להיות בכותרות, לשינוי, להוריד את מקרי האלימות, להוריד את מקרי התקיפות המיניות, לכל התקיפות שהם, חלילה זה, אם זה מגיע לרצח, אבל גם מהאמירה של הבוס לעובדת שלו, לפקידה שלו במשרד. זה השאלה. ואני מרגישה לפעמים שאנחנו תמיד יוצאות הפרייריות שמתפשטות, שאוי, איזה גבר אמר לי איזה משהו, ובוא אני אתפשט ברחוב ואני אראה לו כמה אני חזקה. וזה הכי לא פמיניסטי, כי כאילו בסדר, אז אנחנו בעד כאילו להראות שאנחנו חזקות והכל סבבה וזה, ואז בא איזה גבר מטורונטו, אומר איזה משהו, טק, מהפכה. לא, אז תגיד, אז תחשוב. אז תחשוב שאם אני מתלבשת ככה, אז יעשו לי ככה. ברגע שאני באה ומתפשטת ברחוב, אני נותנת כוח לאמירה שלך. למה לא להגיד שיגיד? אז שיגיד. קודם כל, מה שאת אומרת, זאת מציאות מאוד כואבת ואני מסכימה איתך. אני רוצה לחדד, אנחנו לא מדברות רק על מישהו שאפשר להגיד לו אז תחשוב, כי לצערי אנחנו מתמודדות עם הרבה גברים שהם לא רק חושבים, הם גם עושים והם פוגעים. תורי לחדד את זה. האם הדבר הזה מוביל לשינוי? כן. חד משמעית כן. האם הוא הדרך היחידה לשינוי? חד משמעית לא. אוקיי. היא דרך שתעזור לעוד דרכים ועוד דברים, כולל חקיקה פרלמנטרית, כולל ההתמודדות של שוטרים במשרדי המשטרה, כאשר מישהי באה לדווח, אלון, לא רק מישהי, גם מישהו, ועוד כל מיני פרקטיקות וכולי וכולי. אבל כן, מה שאני רוצה להגיד לשאלתך, האם אנחנו פרייריות? לצערי כן. אני החלום שלי שמישהו יבוא ויגיד לי מבתי הדין, מהממשלה, מאיזשהו מישהו שהוא נציג של איזושהי התאגדות מאוד גדולה, ובוא יגיד לי, בבקשה תפסיקי לעשות את הצעדים האלה, בואי נבנה תוכנית ביחד, ואני אגיד לו סבבה, כפרה. כי את בעצמך גם נגד הדרך הזאת? אני חושבת, תקשיבי, יש לי הורים ויש לי משפחה, את חושבת שהם לא היו מעדיפים שלא הייתי עושה את זה? ברור. אוקיי. עכשיו שבן זוג שלי לא היה מעדיף שאני לא אעשה את זה? ברור. אוקיי. אבל אני עושה את זה מחוסר ברירה. ואני אומרת לעצמי שאני נוקטת בכל גישה אפשרית, וככל שהיא יותר פרובוקטיבית, לצערי זה מה שמעורר לאנשים את העיניים. ענבר, מה השתנה? מה זה? מה השתנה? אני חושבת שעוד ועוד נשים מדי שנה, מרגישות יותר כוח לספר על הפגיעה שלהם, להרגיש שלהם יש כוח להגיד לא, שיש להם יותר כוח להעביר את המסר הזה, וזה חשוב בעיניי בפני עצמו. ואת באמת חושבת שמי שחושב שהוא יכול לזרוק הערות לנשים, הערות סקסיסטיות, לרמוז על לבוש, לא יודעת, כל מקרה מיני אלימות שהוא, יכול, אני לא מדברת על הנשים, כי אנחנו מתעסקות הרבה בנשים שהן באות ומתלוננות שזה אחלה, אבל אני מדברת על הגברים. הגישה שלהם תשתנה בגלל המצד שלכם? יש השפעה לגברים חוץ מהנשים? תראי, גברים צועדים איתנו, לנו בהפקה... לא, אני מאמינה שהגברים שצועדים איתכם זה לא גברים שמטרידים נשים. חלק מהם היו גברים שהטרידו נשים ואמרו, וואלה, השתנה לי הדעה, יצאתי עם מישהי שעברה פגיעה, ראיתי אתכם ועוררתם בי השראה. יש גם כאלה, אל תזלזלי בהם, תקורא. אבל בא לי להגיד שאני לא מתעסקת בלשנות את הדעה שלהם או לא. כאילו, קודם כל בא לי לתת כוח לנפגעות פגיעה מינית ולבוא ולהגיד להם, אתם יכולות לדבר בגאווה, ואתם יכולות לעשות יום אחד בשנה מה שאתם רוצות, כי כל השנה אתם מתמודדות בטראומה שלכם. דבר שני,
ואחרון, כן? ענבר, תודה רבה. אם יש לך עוד איזה משפט שאת ככה רוצה לסכם לקראת התהלוכה שלכם במאי, אז בשמחה זאת הבמה. אם יש עוד איזה משהו חשוב שפספסנו ונראה לך חשוב. אני אשמח להגיד שכולן מוזמנות ומוזמנים לצעוד איתנו ב-23 למאי בבאר שבע, 24 למאי בירושלים. אנחנו צועדות על זכות של האישה על גופה, ולמען מיגור הפגיעות המיניות. ותעקבו אחרינו בפייסבוק, את לא אשמה, צעדת השרמוטות, ובואו נדבר על זה. אני מוכנה להתווכח, אני אשנה את דעתי אם תוכיחו לי אחרת. יאללה, אני מרגישה שכבר נוצר איזה דיון ככה. ריגשת אותי, תודה. יאללה, איזה כיף. את בוכה? אני לא, אני צרודה לפעמים שאני מתרגשת. אוקיי, אז כיף, ריגשתי מישהו היום. טוב, תודה ענבר, תודה, תודה, תודה. תודה לך. די, להתראות. שיר הבא של מרינה מקסימיליה. זאת הייתה מרינה מקסימיליה. הגענו לסופה של התוכנית. מחרתיים, לא מחר, מחר זה הבחירות. אנחנו ניפגש לתוכנית האחרונה. אני מחכה לכם. אני מחכה לראות מי הולך להיות ראש הממשלה הבא שלנו, אז אני אאחל לכולם בחירות טובות. ואאחל לכם ערב נעים. נגיד תודה לכל מי שעזר ובזכותו התוכנית יצאה לפועל. בהפקה קרינה ברנבאום, נטלי גז, ערן הדס ומיטל, תודה לכם על ההזנה. ניפגש מחר, ערב טוב ונעים לכולם.